מה שלומך? הכל בסדר, הכל מעולה. מה זה השיר ששמענו? זה שיר חדש. חדש. מה, השמעת בחורה אצלנו? כן. בחורה עולמית? לא, האמת שזה לא בחורה, כי עד שזה משודר. מה אכפת לה? תגידי, בחורה עולמית. בחורה עולמית. נפלא. יוסי, אולי יש לך חיקוי של שירי? בהחלט. בבקשה? הייתי כעיוורת באור היום. העיניים העצומות, זה מדהים. תודה חמודה. זה יוסי בנאי שבלה את שירי, וזה יפה. המופע שלך מצליח מאוד מאוד מאוד. אני עכשיו ככה בסיבוב הופעות מטורף. והמופע הוכתר כמופע השנה. מופע השנה. תודה רבה. חברים. שימון מוסקילה שם? שימון מוסקילה לפעמים מגיע. ערב טוב! כשיכול. הנה לא הופעה, הוא סתם מגיע. רעיון כששימון לא יכול... תדחוף את יוסי בקטנה. אתה מתחיל למצוא חן בעיניי. אני מרגישה פה את ה... כן. ואני לא אמרתי את זה. ואני לא אמרתי את זה. תראה את יופי. עושים לי כבר את העבודה. יש דברים שאת קוראים דברים פה על השפות. בקיצור, שירי, אני אשמח. אוקיי. רשמתי לי. שירי, מכירה את התוכנית? אני מכירה את התוכנית, כן. אוקיי, ובכל זאת באת. באתי בכל זאת, למרות ש... הכריחו אותה. אז לא, גם אותי ניסו להכריח כמה פעמים. אתה עדיין צריך רצון, היא רצה לבוא. אז בואו נתחיל! שירי, את יודעת שהרבה אנשים רוצים להיות שירי מימון. זה ברור לך. באמת? כן. נכון? חלקם אפילו משתתפים פה בתוכנית. אותי, יוסי, מעניין לדעת מי את, שירי מימון, היית רוצה להיות. מי הייתי רוצה להיות? ביונסה. מי הייתי רוצה להיות? שחר חסון? כן? אז שירי ושחר. כל אחד מכם יהפוך עכשיו למישהו שאנחנו, או למישהו או למשהו שאנחנו מכירים היטב. יש לכם 3 דקות לגלות מי אתם בעזרת שאלות של כן ולא בלבד אחד את השני. בבקשה, בואו תיכנסו לחורים. מוכנים? כן, אני מוכן. יש לכם 3 דקות שמתחילות אך... עכשיו. היי. כן? יש לך מושג בתוך מה? את רואה משהו מהתמונה? אני לא רואה כלום. שחר, לך יש מושג בתוך מה אתה? אין לי מושג, אני בתוך מישהו שהוא בצד ימין. זאת אומרת שלידו יש עוד אנשים. אולי אני... איזה ראש אנליטי, את תתחילי בבקשה. שחר, מי אני? מי אני? סתם, אני אישה... את שירי מימון. אני אישה או... אני אישה? את דומה לאישה. דומה לאישה. לא, אל תבלבל אותה, אבל... אוקיי, אז זה גבר. את כאילו גבר, אבל... אתה שואל שאלה? האם אני גבר או אישה? אישה. אני אישה? כן. אני אישה יפה? לא במיוחד. אני לובש בגדים של גברים? את לובשת בגדים של גברים? כן. אני לא יודע מה את עושה בלילה. אם אני מדברת ככה, זה מתאים לדמות שלי? כן, האמת שזה ממש חמוד אפילו. חבל שאין לזה קול. כן, לדמות שלך. זה משהו בלי קול? זה משהו בלי קול. מישהו שמת? אולי אחרי שיוצאים ממנו מתים. לא חי, לא חי. רגע, תגיד, והגבר הזה, החמוד שלובש בגדי גברים, הוא זמר, שחקן, משהו מהתחום שלנו? הוא לא, הוא בוא נגיד שהוא קלסר של זמרים, שחקנים. הוא קלסר. יותר מדי. הוא חקיין. לא, אל תבלבל אותה. שאלה של שחר. האם היית רוצה שאני אכתוב לך שיר לאלבום? לא. האם היית מחליפה אותי בשימון בוסקילה? לא, הוא קשור לחדשות באיזושהי צורה? הוא קשור לחדשות, כן, זה סוג של חדשות. סוג של חדשות. דני רופ, זה דני רופ? זה לא דני רופ. דני רופ, למה אמרתי דני רופ? שאל שאלה. אני רק יכול להגיד לך, לא, לא. מה? לא הבנתי. שאל שאלה. האם אני... אני יודעת מי זה! את לא, את יודעת, אנחנו אומרים שאנחנו יודעים. גיא פינס. יפה! כל הכבוד, תראי! אבל חכי, תעזרי לו למצוא את עצמו. אני נותן לך איזה, אתה אישה... אישה ולא חי. מאוירת. מאוירת? ג'סיקה רביט? לא. לא. וואו, אין לי מושג, אישה מצוירת. שחר, כולם באים אליך כשהם לחוצים. לחוצות. לחוצות? אני דמות של, אולי יש דמות של אישה שהיא קשורה לטמפונים? קרוב. אתה בכניסה של משהו. אני בכניסה לסופר פארם. לא, בכניסה למשהו שיש אותו בכל מקום. בכל, אני מזוזה. לא. אני ידית. לא. אני ענית של דלת. אתה ציור של אישה בכניסה. אני ציור של שירותים. יפה מאוד.
תודה רבה לשירי ושחר. לאכול. ווקמן, אוזניות, די-ג'יי, מיקסר, תקליט, תקליט. פטפון, אבל זה עובר. מה זה עובר בטירוף? תיזהר ממני. פטפון, תקליט, אוקיי. אוקיי, אוקיי. סנטר, את מפוחית. תירס, תירס. יפה. שאת מעולה. נכון. אוקיי, אנחנו הולכים לקבור. קדימה. קדימה. בבקשה. אוקיי, אוקיי. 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 הלכתי לי ברחוב. הליכה. כתבתי תפוז. כתבתי תפוז, פרח, מנדרינה, קלמנטינה. קליפת בננה. איכס, מה זה? גלעין, חרצן. של... חרצן, גו, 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 מיש, מיש. מהר, מתי נוכל? מאוד חשוב שתנצחו פה. כבר ניצחנו, אפשר לעשות את זה, מה זה באיזה... זה קשה בטירוף. טבעת? מה? אוכלים את זה? מה? מה זה? מה אוכלים? טבעת גוי? אצבע? מה זה? אצבעות? חריף, זה טעים לי? שום. לא, בצל. מה זה? אמרת את זה כבר! טבעת בצל. כן. אוקיי. שערות סבא. ילד קטן, אני ילד קטן, וכתבתי לי... עגול? בלון? איזה כיף, שבשבת! שבשבת, יאללה, תודה רבה. זה לא מעיף שום דבר. בוא נעשה את זה. איזי. פופקורן. אני אוכלת. וקוראת. ספר. במבה. במבה. אני מחלקת כוסות. מה את מחלקת? הנה, השיער שלי, רולים. יש לי קשרים. רולים בשיער. לא, צמות. צמות של מה? קוקיות. מה? אוכל. מה זה? צמת אכילה. חלה. חלה. יפה מאוד. תצליח. אוקיי, אין שום דרך אנושית לעשות את זה, אז אני אעביר לכם את זה במחשבה. אוקיי, קלטתי, זה... זה נושא. רמז? רמז. ירק. תודה. אוקיי. קישור! קישור! בצבע אדום. פטרוזיליה! בצבע אדום. גמבה! עגבניות! בצבע אדום סלק! יפה מאוד! זה נורא פשוט. אלא, כן. מחברת. מחברת, כאן סיור, פלט הצבעים. פלט הצבעים. תודה רבה. הלאה, אנחנו בצירוף. ישר, זה אז אני. מה זה? וואי, וואי, וואי. תראה לנו את זה. ריצה, נעלי ספורט, ג'וגינג. אוי, שונאתי את זה. אוקיי. חותמת, סליחה? מה זה? קטורת. קטורת. קדימה. יש לכם עוד תמונה. מה זה? מה זה? בלון! אסטרונאוט! שירי טובה! שירי, את מעולה בזה! תשמעו, עשינו 70! עד שנגיע ל-20! עשינו 70! תני לנו! שכיבת צמיחה! זה מתחיל! מה את עושה? הנה אנחנו פה! טרמפולינה! פתקו! להתפלל, מקה! שטיח תפילה! וואו, מפלצת שד! דינוזאור! לא, אבל... כמעט דינוזאור! חיה גדולה מאוד, דוב! תנין! לא דוב! לא! היפופוטם! שירה, אם תסכימי להפסיד לי בדו-קרב ליפסינג? בכבוד. הכבוד הוא כולו שלי. שירי, כל אחד מאיתנו יראה מה הוא יודע, ושאר הקולגות שלנו יצטרכו להחליט באיזה הפרש ניצחתי. בסדר? שוב בתקופה של גאות בחיי, מים רבים שוטפים את תחושיי, אני נמשכת והופכת לחיית חושך למפלצת רטובה, לשדון לילה לפיה הטובה, מתוקה והורסת את האור מחבה וזורמת הלאה עד העונג הבא. ערב טוב לשירי מימון. היי, מה שלומך, דביר בנדק? אוי, לעזאזל, אני פשוט אתמול בלילה, היו לי שתי הופעות עם שמעון בוסקילוס. ואני צמודה עכשיו, אני נשבעת בפורטיס. איך אני אתן ביקורת? שירי, אנחנו כל כך שמחים שבאת, ולמה בעצם היה לך כל כך חשוב לבוא לתוכנית שלנו? מה, בכל זאת, זו תוכנית שאני נהנית לעשות. באתי לפה, ראיתי צוות יפה, קאסט מדהים. מה השק הזה, תודה! יופי. לא נדבר על, איך קוראים לה, השני הזה, שמוליק. שמוליק. שמוליק? שמוליק. מוליק. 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 ערב טוב גם לשחר חסון. ערב.
טוב! מה קורה? מה נשמע? שחר, לפני התוכנית סיפרת לי בדיחה שלא, אני לא כל כך הבנתי, אבל אולי תספר אותה שוב. הבדיחה, כן, הייתה לי בדיחה ממש ממש מצחיקה, כמו כל הבדיחות שלי. הלכתי ברחוב, פתאום ראיתי איזה מישהו, אמרתי, אה, מה קורה? והייתה איזה כוסית, משהו לא מצחיק. מתי אתה מופיע בקרוב שכולם יוכלו לבוא לראות את הבדיחות המעולות האלה? מה? אני. תראה מי נמצאת איתי פה. שירי מימון! אתה חייב לראות את ההופעה שלה. נכון. הרי אני פה בשביל לקדם את ההופעות שלה. אני זהו, אני הבנתי שאתה יודע לעשות חיקוי של שירי מימון, נכון? אתה רוצה לתת לנו משהו? אני יודע לחכות את שירי מימון. כן, אני יודע. כן? אתה רוצה לתת לנו סתם דוגמה? כן. אוקיי. איי, אחת, איי. רגע, אני חייב להתחמם קצת. מי בי בי, מי בי בי, מי בי בי. הייתי כעיוורת לאור היום. וואו, זה נפלא שחר. אני, שירי, אני רוצה לחזור אלייך. מה הדבר שאת הכי אוהבת לעשות? תראי מתי אתה תופס אותי באמצע היום. אבל מה, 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 מה את אוהבת לעשות? מה? אני אוהבת להתקשר לחברים, פייסבוק, לשבת להכין סיר פתיתים, לשבת על איזה פתית. אני אוהבת לפעמים לקחת פתיתים איתי לעבודה. אני יושבת על הבמה ומנשנשת איזה סיר פתיתים. לפעמים שמעון בא, אני דופקת לו את המכסה על הראש, למה הוא מזרחי. מזרחים אוהבים מכסים של סירים, אבל הדבר שאני הכי אוהבת בעולם, אתה שואל אותי, זה להכין מרק סטרפסידס. מעניין. אני חייבת לעשות גוגל מוגל מביצה של בת יענה. לא יודעת מה קרה לי לכל. שירי, מה עתיד? שירי. את בוכה. שירי, מה הטיפ הכי טוב שאת יכולה לתת לשחר בשביל לשדרג את הקריירה? קודם כל, הכי חשוב זה לקום בבוקר ולהאמין בעצמך. להגיד, אני כוכבת, אני יפה, ולשים את הנעליים הכי גבוהות שאת יכולה. מה לעשות, יש לי פלטפורמות לפעמים שיש לי כולה בנחושתן שינדלר מעליות. ככה זה, לצאת מהבית עם שתי מעליות, והשכנים... כמו שהסתדרו, שעלו במדרגות. מי שיש לו בעיה עם זה, שילך יעבוד עם שמעון בוסקילה שנתיים שיבין מה אני עברתי. תודה רבה לשירי ושחר. קודם כל, היא התחילה לשיר את השיר אליי, והיא התחילה להצביע עליי, ועשה לי כל מיני לבבות ונישוקים. בקיצור, חשבתי שזאת אהבה קטנה. חשבתי שזה השיר שלי, אהבה קטנה. ואז עשית מין איזה תיבת נגינה, כינורות. אש, שעון, נרדמת. ואז מלא נשיקות, ואמרתי אלף נשיקות. בטח יש שם בשדוח השיר הזה אלף נשיקות לך אהובתי. עד לא, לא. ואז היה היא אוהב, אוהב, אוהב מלא לבבות, וזה לב שורף, נשבע, עיניים, אין אחרת. ואז האין אחרת עם הנמיסה. והנופלת, וכשראיתי שהקהל מוחא כפיים, אני נמס ממך. אני ראיתי... ראיתי את ההבנה שלך במחיאות כפיים. ראית? אני ראיתי כפיים, אמרתי, יש פה משהו אחר. התחלת שיר כמו חוקר מזל. ממש, אתה טוב את זה. אתה קצת, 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 קצת דומה לקרחייה. זה נכון. קצת. טיפה. קרחייה. היי, ג'ו. פלאפה, פלאפה, ג'ו. אהה. יוסי! יוסי, תעשה לי בת! איך היה השיר? אבל עכשיו ברצינות, זו פעם ראשונה שלך. איך היה השיר? היה מקסים, היה נחמד, היה... כאילו, אני מרגישה כאילו היינו מתמודד ממש גרוע. לא, לא, מה פתאום, יש סיכוי, נגיד, שתחשבי עליו, לאבד אותו לתקליט הבא שלך או משהו? אני חושבת שלא, לא, אבל אפשר לנסות דברים אחרים.